ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרוב הוא כי אמר אלוהים פן ינחם העם ברעות המלחמה ושבו מצרימה ויעשה אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה איתכם, ויסעו מסוכות, ויחנו באיתם בקצה המדבר. بدونها اي هوليخ ليفنهم يوم بعمود عنان لنحوت ام هديرخ بعمود ايش لا إي لا لا يوم بلا لو عمود عنان يوم بي عمودها إيش ليلى ليفنيها عام، وي دبر أدون أمور، دبر إل بنيستايل بي يا شوهووفو، بي يا بين ميغدول وبين هيم، ليفنيه، بعل سيفون، نيخ حوتة على هيم، وَأَمَرْ أمر فرعو، إسرائيل نيوخيم هيم بأرتس،

ויאמרו, מה זאת עשינו, כי שילחנו את ישראל מעובדנו, ויאסור את רכבו, ואת עמו לקח עמו, וייקח שש מאות רכב בחור, וכל רכב מצרים, ושלישים על כולו, ויחזק אדוני את לב פרעה, מלך מצרים, וירדוף, אחרי בני ישראל.

נושא אחריהם, ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ויאמרו אל משה, המבלין קיברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים, הלא זה הדבר אשר... דיברנו אליך במצרים לאמור חדל ממנו ונעבד את מצרים כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר ויאמר משה לעם אל תיראו התייצבו וראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד. עד עולם, אדוני יילחם לכם, ואתם תחר ראשון. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו, ואתם... ונתרם את מתך ונתת ידך על הים ובקעהו ויבוא בן ישראל בתוך הים ביבשה ואני הנני מחזק את לב מצרים ויבואו אחריהם ויכבד בפרעו ובכל חילו ברכבו ופרשיו וידעו מצרים כי אני אדוני ויכבדי בפרעו ברכבו ופרשיו ويساع ملخى إلهي هاهولك لفنه محن إسرائيل ويالك من أحرهم ويساع عمود عنان مبنهم ويعمد من أحرهم

אל תוך הים, ויהי, וישמור את הבוקר, וישקף אדוני, אל מחנה מצרים, בעמוד אש וענן, ויהום את מחנה מצרים, ויהסר את אופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות, ויאמר מצרים, אנו סר, מפני ישראל, כי אדוני נלחם להם, במצרים. ויאמר ה' אל משה, נתה את ידך על הים, וישובו המים על מצרים, על רכבו ועל פרשיו. ויאת משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר. לאיתנו, ומצרים נשים לקראתו. וי נער אדוני את מצרים בתוך הים, וישבו המים, ויכסו את הרחב, ואת הפרשים לכל חיל פרעה, הבאים אחריהם בים, לא נשאר בהם עד אחד, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, והמים להם חובה ממינם. ומי שם עולם. ויושע אדוני ביום ההוא, את ישראל ואת מצרים. וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. וירא ישראל את עד הגדול אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני, ויאמינו בה' ומשה עבדו, אז ישיר משה. ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמר אשירה לאדוני כי גאו גאו סוס ורוכבו רמה בים עוזי וזמרת יא ויהי לילי שועזע לי ואנבהו אלוהי אביב ארוממת הוא אדוני איש מלחמה אדוני שמו מרכבות פרעו וחילו ירה בים ומבחר שלישיו טובעו בים סוף תהומות יחסיומו, ירדו במצולות כמו אבן. האמינך אדוני נדרי בכוח. האמינך אדוני תרעצו יאב, וברוב גאונך תהרוס קמך. תשאלה, לאחרונך יאכל אמו קקש, וברוח אפך. נערמו מים, ניצבו חמונת נוזלים, חפו תהומות בלב ים, אמר אויב. ארדוף השיג החלק שלל, תמלה אמו נפשי. אריק חרביתו רשמו ידי. נשבת ברוחך כי שמו ים צללו כעופרת במים אדירים מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נוראתי לוט אוסף אלה נטית ימינך תבלעמו ארץ נחית בחסדך מזוגלת נכלת בעוזיך לבקדשך שמוע ממרגזון חילה חזוש ופלשת, אז יושבי פלשת אז נבהלו אלופי אדום

ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות ותעל להם מרים שירו לאדוני כי גאו גאו סוס ורוכבו רמה בים ויסע משה את ישראל מים סוף ויצאו אל מדבר שור וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים ויבואו מרתה ולא יאכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמעמרה. ויילונו העם, על מול שלמור מה נשתה? ויצעק אל ה', ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, ועם תקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישא הוא. ויאמר, אם שמוע תשמע, לכל אדוני אלוהיך והישר בעיניו תעשה והזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני אדוני רופאיך